היום אנחנו נשחק ברובלוקס חלק א' ומתהיה חלק ב', אז בואו נתחיל. אז מי שלא יודע, היה בחירות נגד נזק, וכולם בחרו את יואב, אפילו אני, וניצחתי. תראו מה קיבלנו, יראו גם שיקבלו משהו, אז תראו מה קיבלנו. אופה, זה של נזק, הכובע של נזק, ותראו איך הוא חוזר. זה מוזף חדש שהוא נתן בחינם לכל מי, אפילו מי שהריץ את נזק, וופה, חוזר. תראו, אני יכול אפילו להטיס אותו כלי-טייס, והוא יכול לרדוף אחריי גם אפילו. אוקיי, ים. ויש לי גם תפוח אדמה כזה חדש, גם עוד מוזר, שני מוזבים יש לי. ותראו מה היה של נזק. זה שלא היה של יואב, סליחה יואב. לא יודע מה אתכם אני אצבע. ככה זה, וגם מעל סיכות כאלה. יש סיכות כאלה ובואו לכיף. איפה יואב? הנה, טים יואב. אז הבנתם? אז ככה, גם זה עכשיו אני מתחיל. אני צריך גם 5,000 שקל. עכשיו נעבור עם משחק אחר. בוא נשחק קצת. הנה יואב אפילו. איך אני מעריץ אותו. אוקיי, אפילו יש עכשיו את הלבוש שלו. ומי שלא יודע, אני הצעתי לניקו אישור חברות, מצאתי אותו דרך הזה שלו, אבל לא אישר, גם לא נתן, אבל איכשהו הצלחתי, והוא עדיין לא אישר. אולי אישר אתכם גם, כי הוא למרות שהוא מפורסם ככה, הוא לא יכול. אז בואו נתחיל. אז מה שיש לי גם כפר קולה, בלוק סנריה, תראו מה זה יכול לעשות לי. זה עושה לי זיקוקים ורודים כאלה, רודים כאלה, ארנק, כסף פליז, וזה מה שהייתי חם של יואב ושוקו. וזה, ויש לי 20,000 שקל, ועכשיו נעבור למשחק אחר. זה בטעות. אוקיי, עולם הכיף, לא. בואו נשחק משהו אחר. אוקיי, אז מי שלא יודע, בואו נשחק אולי פשוט בואו. בואו נשחק פשוט בואו, כן? פשוט בואו, זה משחק של רובקס. וזה. אין לי רובקס, זה לא רובקס אמיתי, מי שלא יודע. זה סתם רובקס. סתם רובקס, ושגם יש עוד משהו. קונה כאילו רובקס אמיתי ומביא לך קופ. זה לא רובקס אמיתי, מה שנקבל מהגלגל ומשהו כזה, זה משהו אחר רק. בואו נתחיל. הנה פשוט בואו נדלג. בואו נתחיל לשחק. אז הנה אני במכובדים. והנה, וופה, סובב, מה יש לי, מה יצא לי? הפסדתי שוב. אוקיי, לא נורא, זה מה שיש רובקס, הספרתי לכם עליו. אני לא יכול גם לעשות, יש לי בעיה. ואל תאמינו לאנשים, יש לאנשים כאלה, יש אנשים שקרנים, שלא יודעים מה הם עושים, הם סתם אומרים לחטופים, מאשימים אותם. אל תקשיבו להם לעולם. הם ינסו לנצל אתכם בכל דעות עם רובקס, אל תעשו את זה. מה זה יותר? תכנס בכיף, אולי זה באמת, אבל יש כאלה שקרנים שאומרים את זה סתם. אבל בואו נתחיל עכשיו, סיימנו קצת פשוט בואו נלך עכשיו לבית מלון. מי שיודע, אני אורח, כי לא בא לי גם להיות מנקה, אז בואו נשחק. מי שיודע, אפילו בואו לבית מלון, יש מקום סודי, בואו נלך לראות אותו. הנה מדברות. אגב, מי שחזר ללימודים, אני
סורי. אבל לא נורא, מקווה שיש לכם זמן לראות את זה. קודם בואו תראו את המקום הסודי. מה זה מעניין מאוד. אופה, יש פה בסוף השבוע מחכה לכם קומבינה כללית. כן. אופה, קיבלתי זיקוק. כן חברים, קיבלתי זיקוק מעניין מאוד. יש פה זיקוקים. אוקיי, זה זיקוק כזה, לא יודע למה הוא נפתח. יואו, איזה זיקוק מגניב. אני וואו. אוקיי, אז מי שתיכנסו לפה יהיה לכם זיקוק מתנה. וואו, זה זיקוק מטורף. מדליק. אוקיי, אז אני ארחיב את המקום הסודי אם יהיה לנו זמן. מקסימום לא, אז בחלק מאוד. ואם לא, אז פעם כל הזמן אני יכול, אז מקסימום שיצא לבא בעד המקום הסודי. אבל הנה, אולי בדיוק אנחנו נעשה אותו היום, בטוח. אבל מקסימום לא, פעם אז יש פה באקדח. אז אוקיי, עוקבים. אז ככה, כן עוקבים, וכל מי שרואה את זה עכשיו, שידע, שיכנס לבוא לבית מלון, יהיה לו זיקוק מתנה. לא עשה לי, אבל לא נורא, כנראה נגיד את המקום הזה. בואו נלך. הנה כל הזה. זיקוק, אני אקרא להם את הזיקוק. לא מאוד. כל הזיקוקים שאני עושה פה. פה, אוקיי. הגענו למקום הסודי, חברים. אוקיי, זה הנה המקום הסודי שסיפרתי לכם עליו. בחלק בטח נקנה חדר וסיימנו להיום, אז ביי ביי. לא ביי ביי עדיין, רק המשחק הזה ביי ביי. אנחנו נשחק בו עוד משחק אחרון, בואו קווין ישראלי, ואז נסיים היום, ואז יהיה בואו לקוסיה ובואו לבית מלון חדר. פעם נקנה חדר פעם ואין נורא. הנה מחדש משחק שיגור ליד איקס, סיגור סיה וקובעים חדשים. יש רכב חדש, עוד בנק חדש, הודים, 500,000 כניסות. אנחנו ננצח קרדיטים. נתנו פה קרדיטים, איזה יופי. אז כן, איזה יופי, אפשר לשדוד פה בנקים. בואו נצא ביחד לשדוד את הבנק. אני חדש עם זה. לא נורא. טסט אמבולנס. כן, אז מה שהרכב החדש שאני אמרתי לכם עליו, זה פעם הבאה נשדוד גם נשדוד את הבנק. בואו נראה את הרכב החדש. טסלה, לא אמבולנס. מה זה האמבולנס הזה? או, מגניב. דווקא מי שעשה את זה, כל הכבוד לו. אבל הם צריכים לדעת שהם צריכים שקצת לא טוב הרכבים האלה. תמיד תראו משהו מה אני יכול לעשות. אופה, בואו נראה אבל את השיער שם אמור חדש. אוקיי, יפה. יפה, כל השיערות האלה חדשים. ויש עוד ונמשיך יותר, זהו. פנים חדשות, לא, יפה. יפה מאוד. אחלה. אוקיי. בואו נראה עכשיו איך אפשר לשדוד פה.
פתוח. אוקיי, בואו נלך לפרוץ את זה. אוקיי, בואו נעשה לה אם למדתי פעם שתמי שלנו, אמרתי לו פעם למדתי שיטה איך אפשר לפרוץ בנק. לא. ניקח כמה דקות. המקסימום מהר. כן, מגדלים. זה לא נותן. את לפעמים קרה ולפעמים חמה, כי פעם התרופה ופעם מחלה, כי בא לך מלחמה ואני לא מבין על מה. כל החברות שלך פתחת עליי חמל, את לא סומכת עליי, אני לא סומך עליי, כי את לא יציבה, טרללת בואו נראה איך אפשר להיכנס לשם. מחביאים את הרגשות בבוידם, וואלה קשר מסובך כמו השיער שלי בבוקר. איך בכיתי כל היום, בכית לי כל הלילה, גם סיכמנו שלא תבואי. אני חושבת שעכשיו חייבת להפתקה. וואלק סובבת לי את הראש, ריספקט, נגמר לי המקום בדיסקט, אני ואת זה ביג מיסטייק, און אנד אוף, יום אחד פה פליי, יום אחד סבבה, אבל יום אחר אני תמיד גדולים, למה הכל בגללי, מה הולך לך בלב, מה לך בלב, יורדים ועולים למטה למעלה כמו מעלית, מה הולך לך בלב, מה לך בלב, איך אתה מתקשר, הבנתי. אוקיי, חייב עגלה כאן. אוקיי, אולי לא הצלחתי. אני פעם הבאה נעשה, אבל ראיתי אם קצת הצלחנו. חייב קצת לגלות משהו. אולי לא יודע מה הקוד פה, תראו להיות אולי קוד. חייב לחפש את הקוד הזה. אז ביי ביי, אז פעם הבאה נעשה את אותם. אז ביי ביי לכם. יהודה לוי, רחוב יהודה לוי, בסוף לא יהיה חלק א', בסוף יהיה חלק ב'.